אפשר לראות את המטבח של גן הילדים. פה בחדר הזה. על ארון ומתחת למיטה שכרגע הפכנו אותם, נמצאו שני לבנות חבלה גדולות מאוד, מטען חלול שמוצמד לטנק, וכן שני שקים של תחמושת, כל אחד 15-20 קילו של קלאץ'. עכשיו לראות את התחמושת, איפה הדנות החוצה. שנייה. שני שקים שתחמושת, כמו שאמרנו. תראה להם. כמו שאפשר להרים את זה. כתוב על זה קלאץ'. תביא לי רגע, נשים באור. זה, סליחה, פיקה. כדור של פיקה. לא יודע אם רואים פה. זה המטען החלול. מוצמד לטן, מה שנקרא 105 יסין, מטען יסין 105, ואלה שתי לבנות החבלה.